אני לא מרגישה טוב, אז היום אנחנו נכין לביבות קוריאניות. כל מה שצריך, תפוחי אדמה, בצל ירק ושמן. ואתרון שיעשה את רוב העבודה, כי אני לא מרגישה טוב ואני עייפה. אנחנו מכינים לביבות קוריאניות? כן, יש מתכון. כמובן יש להם גם את הרוטב משלהם, את כל זה תוכלו לברר בגוגל, ביוטיוב, את הרוטבים לביבות קוריאניות. אני פשוט אכין לביבות קוריאניות רגילות, בלי רוטב. אז יש הבדל בין קוריאני ושלנו? טיפה. בלביבות שמגרדים אותם בזה והם קצת כאלה. Yeah. זה די שונה, די שונה. Yeah. אני חושבת שזה אהוב עליי אי פעם. No way. Yeah. וממש קל להכין, ממש קל. יש לכם את כל המצרכים בבית. אני אף פעם לא אכלתי. יש להם גם רוטב משלהם, זה מה שאני אומר, רוטב טבילה כזה משלהם, אבל זה לא חייב. נראה לי תשימו מה שאתם אוהבים. חומוס? לא, מה הקשר ללביבות? כי את אומרת, שימו מה שאתם רוצים. יש לי קשר שיתאים לטעם. טבסקו. אתם מבינים, אני לא מבין מה הולך עם מה, אני לא יודע איך לשאול כמו. טוב, קודם כל אתה שוטף, מקלף, ואחרי זה מגרד אותם. אוקיי, אז מה שצריך, זה את זה, בעיקרון מגרדת כזאת, אבל אם אין לכם, זה בסדר גם להשתמש בזה, הרגילה. זה הרגיל, שאנחנו לא נשתמש, אנחנו נשתמש בזה. אתה יודע למה השתמשו בזה? בסדר. זה לאוכל לתינוקות, כאילו נגיד פירה של תפוח או אגס, אז הוא הופך לפירה כזה במקום חתיכות קטנות. אז אנחנו מכינים אוכל לתינוקות? לא, זה יהיה יותר טעים. אוקיי. מוציאים את כל המים, כמה שאפשר. אם יש לכם מטלית כזאת, מקוטנה, שאפשר פשוט לשים הכל בפנים ולסנן את זה, זה יכול להיות מצוין, אבל אין. אם משתמשים בשיטה הישנה והטובה, ידיים. כמה מים יש בתפוח אדמה. ככה זה נראה אחרי שסיננתי את זה, זה ממש... בצקי כזה, טיפה מטפטף, אבל לא נורא. שמים כמות בצל ירוק שאתם רוצים בתוך הפנקייק הקוריאני שלכם. ומערבבים היטב, כמו בצק. אולי עד קצת, שיהיה טעם טעים. המון שמן! הייתי צריכה להכין אחד בלי. אפשר
אפשר להכין את זה גם בלי בצל ירוק, חבל שאני לא חשבתי על זה לפני ששמתי את כל הבצל הירוק. אבל לא נורא, אתם יכולים לעשות את זה בבית. תדייגו אותי או באינסטגרם או בדיסקורד, אם עשיתם פנקייק קוריאני, ואני אשמח לרצפות בהם, בתמונות. ויש לי אינסטגרם, דיסקורד, טיק טוק, כל הדברים הטובים, קישורים למטה. יש לי חנות, ilachan.com, אולי תמצאו משהו נחמד. ריח טוב? ריח טוב? ריח טוב. זה מוכן? לא, זה ממש צריך להיות טיפונת קריספי. יאה, זה הולך להיות טעים. טאדאם, נכון, זה נראה מדהים. טאדאם, זה מוכן. שמתי שמן, ועוד לביבות קוריאניות. וכמו שעשיתי לפני זה, לפזר את זה טוב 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 במחבת, ובקודם שכחתי לשים מלח, אז בזה שמתי מלח. למי שאוהב מלח. רואו. זה רק לבחירתכם, אבל אתם יכולים לשים קצת גבינה. ובלי מלח, שכחתי. אבל תשמע, הם שמים סוג של רוטה וזה... צריך מלח. כן. והבאתי קימצ'י, שאפשר לאכול את זה, וטבסקו. אני אישית מאוד אהבתי את זה עם טבסקו. כי הרוטב שלהם הוא טיפה חריף. צריך שקין. סקין עבד. קצת יותר טוב. טוב, בוא ננסה בלי מלח. חתכתי לו את הכל. ותנסה עם טבסקו. זה היה יכול להיות מה זה טעים עם המלח. כן? או וואו. השני הכנתי עם מלח. בוא נאכל את זה עם קימצ'י עכשיו. ואחרי זה תנסה עם טבסקו. היי, לא רע עם קימצ'י. הכנתי את זה לפני יומיים רק בשביל לנסות, בשביל הסרטון. כי רציתי להכין לכם את זה מזמן. אמרתי, או, זה יתאים אחלה לאווירת חנוכה. לביבות, קוריאניות. איך? מכסה את הטעם. באמת? אני נורא אהבתי את זה. פשוט מלח יכול להיות הכי טוב. אוקיי. זה מה? עם מלח. זה עם מלח. נראה לי שגם לא שמתי המון, לא רציתי ש... בעל יותר טוב. בהרבה. לא לשכוח מלח. אתה מרגיש את הבצל? לא. הטבסקו. מכסה לי את כל הטעם של הדברים האחרים. יש איזה טעם. טיפה שונה דווקא. זה ממש מזכיר לביבות. כן. ברור. אבל עם... שוני. בוא ננסה את זה עם קימצ'י. זה טעים. זה טעים מאוד. זה לביבות הכי אוהבות עליי. אני אומרת יותר מהלביבות המסורתיות, כי המסורתיות לא תמיד מתבשלות בפנים. ככה אני תמיד מרגישה. אם את עשית זה ככה שטוח, זה כן. זה כן, אבל האמת היא שאני אוהב לביבות שהן עשויות מרוצרות. ארוכים כאלה? דקות של תפוח אדמה. למרות שזה אדיר. זה כן, זה טעים, אבל גם שלנו יש פה את הדבר המיוחד שלו. בוא נעשה מגבינה. אני אהבתי את זה. מגבינה גם אהבתי. לא טעים? זה טעים. וואו, גבינה. תחשוב עם צ'דר צ'יז. יש שום צ'דר? לא. הכל סגור היום. יש צ'יג'ימי, נכון? נכון, זה מזכיר צ'יג'ימי. עם הקימצ'י? טיפה מזכיר. זה was great. טוב, מקווה שנהנתם, תנסו את המתכון הזה, קישורים למטה לכל האתרים שלי וברשתות החברתיות, וחג שמח. יש עוד אוכל, נרעב. תביא את תפוחי אדמה.